יעטוף לפי הרמב"ם כי התעלף מכאב. אהרון, איך אתה מרגיש שכל מה שכאב לך פתאום על הקיר? צריך להנציח את זה. עברו 5 שנים? 7? כן. שלום, אנחנו נמצאים בבית הכנסת היכל גבריאל ביישוב מורשת בגליל, פינת ההנצחה לבתי הכנסת שחרבו בגוש קטיף ובצפון השומרון. אנחנו שומעים את המוזיקה, היא עוטפת אותנו. הבנות שרות תפילה לעני, תפילה לעני כי יעטוף. זאת הייתה תפילתו של דוד המלך בעת צרה, זאת הייתה תפילתן של הבנות בנווה תקלים. התפילה עוטפת, ולכן קראו את גוש קטיף. צהוב החולות, רקע הים, כחול השמיים, כל זה מכניס אותך לאווירה של גוש קטיף. וכאשר אנחנו מגיעים למצג המרכזי, אנחנו רואים כאן את המגן דוד, אבל המגן דוד הוא שבור. המגן דוד הוא סמלה של מדינת ישראל. המגן דוד הוא סמלה של התנועה הציונית. אבל הציונות נשברה בשעה שמדינת ישראל החליטה לוותר על חבל ארץ החולות של גוש קטיף. זיכרון לבתי הכנסת שנחרבו בגוש קטיף וצפון השומרון, 27 נורות כנגד 27 בתי הכנסת שחרבו. במרכז המגן דוד המנורה, היא נטויה על צידה. המנורה הזאת, אם תרצו, זאת המנורה המפורסמת של נצרים. אם תרצו, זה סמלה של מדינת ישראל. אבל למעשה המנורה היא סמל הרבה יותר ותיק, הרבה יותר בסיסי. זה סמלה של היהדות מאז המשכן ועד ימינו אנו. והמנורה נטויה על צידה, מביעה את הצער של היהדות. אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים אותיות. האותיות הללו לא מחוברות, הן אותיות פורחות באוויר. מזכיר את הסיפור על רבי חנינא בן תרדיון ששאלו תלמידיו, מה אתה רואה? ואמר להם, אותיות פורחות באוויר אני רואה. כל עבודה היא עבודתו של האומן אהרון שבו. יום ראשון, ז' באב, 14 ביולי, יערך כאן טקס זיכרון גדול ליישובי גוש קטיף וצפון השומרון. הטקס מיועד לכולם. תהיו איתנו.